Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-20 במשפט. בית המשפט נותן החלטה מספר 11. היועץ המשפטי מבקש להגיש כראיות תצהירים ורשימות של הרטל הופנקוטן ופונטדן על עניינים הנוגעים לנשוא משפט זה. שני הראשונים מבין אלה היו אנשי SS, והשלישי היה המטפל בענייני היהודים במשרד החוץ הגרמני. הבקשה מבוססת על סעיף 15 לחוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, תש"י 1950. על מהות המסמכים הללו חל בדרך כלל מה שאמרנו בהחלטתנו מספר 7. לגבי הדוחות של ויסליצני, אך בהבדל חשוב אחד. שלושת האנשים הנ"ל עודם בחיים. אחד מהם גר כיום באוסטריה, ושני האחרים בגרמניה המערבית. הסניגור מתנגד להגשת המסמכים. לטענתו יש להביא את שלושת העדים הנה למתן עדות בעל פה בפני בית המשפט, כדי שאפשר יהיה לחקור אותם בחקירת שתי וערב. אנו סבורים שיש לקבל מסמכים אלה כראיות על פי סמכותנו לפי סעיף 15 לחוק הנ"ל, וזאת מן הטעמים הכלליים הנזכרים בהחלטתנו מספר 7. אך עם זאת יש לאפשר לסניגור לחקור עדים אלה מצידו, בין בפנינו ובין בדרך אחרת, כפי שיפורט להלן. זכות זו של חקירת עד חי על ידי הצד שנגדו מבקשים להגיש את הצהרתו היא זכות יסודית, וחשיבותה
שחשיבותה עולה גם מן הסעיף 16 של פקודת העדות, הדן בהגשת עדויות שנגבו בחוץ לארץ במשפט פלילי המתקיים בארץ. איננו גורסים שאף הסעיף 15 של החוק הנ"ל מאפשר את שלילת הזכות הזאת לגבי המסמכים הללו. כמובן תלויה הופעתם של שלושת העדים הנ"ל בפני בית משפט זה, ביכולתם וברצונם לבוא הנה כדי להעיד. ויכולתם להופיע תלויה גם בכך אם יקבלו אשרת כניסה למדינת ישראל. לא מצאנו שבסמכותו של בית המשפט הוא להורות לשלטונות המבצעים להבטיח את שלומם של העדים בהיכנסם למדינה. אם שלטונות אלה מוצאים שאין ביכולתם לעשות זאת, ואף אין לעד חסינות בפני מעצר בשל אישום בעבירה על חוקי מדינת ישראל, שעה שהעד נמצא בדרכו אל בית המשפט או ממנו. ראה הנרי פרסטון 11 QBD בעמוד 545. מתן אשרת כניסה או הסירוב לתיתה מחמת חשד של עבירה פלילית הינם בוודאי עניינים הנתונים בידי השלטונות המבצעים. לפי הודעתו של היועץ המשפטי בבית המשפט, תידון כל בקשה למתן אשרת כניסה בשביל עד לגופה על ידי מי שמוסמך לכך. מבחינה עקרונית יש להעדיף את הופעת העד בפני בית משפט זה. אבל עד שלא ירצה או לא יוכל לבוא הנה כדי להעיד, יוכל להיחקר על ידי בא כוח הנאשם ובא כוח היועץ המשפטי בפני בית משפט במקום מגוריו, על פי הסדרי העזרה המשפטית ההדדית הקיימים בין מדינת ישראל ובין המדינות בהן יושבים העדים. אנו מוכנים להרשות, וגם לכך הסכים היועץ המשפטי, שהעדים הנ"ל יחקרו בפני בית המשפט הנוכרי, אם בדרך שאלונים ואם בדרך חקירה בעל פה, על ידי באי כוח הצדדים, או בשתי הדרכים גם יחד. האמור בזה יחול גם על עדים שהסניגור ירצה להביאם כעדי הגנה בשינויים המחויבים על פי העניין. הננו מצפים לכך שהבירורים הדרושים ובמקרה הצורך הכנת הניירות למשלוח לחוץ לארץ ייעשו בהקדם האפשרי
ומכל מקום יהא הדבר ברור, שאם תיגבנה עדויות בחוץ לארץ, צריכים הפרוטוקולים על כך להיות בידי בית משפט זה בעוד מועד עם גמר פרשת העדויות שתינתנה לפנינו. רגע אחד מהאוזניות. מר דיין, אתה תואיל להכין תרגום של ההחלטה הזאת לגרמנית, ותגיש לנו את זה, אולי אם אפשר עוד במשך היום. כן, זאת באמת שאלה טובה. אתה תוכל לקבל את זה מן הקצרנית, כן? אחרי ההדפסה, ותגיש לנו את זה, מפני שפה אנחנו היינו רוצים שדוקטור סרבציוס יקבל תרגום מדויק במיוחד של ההחלטה הזאת, ובמשך היום תוכל לעשות את זה, כן? היינו רוצים לקבל מושג, מר האוזנר, כמה זמן זה עלול לקחת לברר את השאלה הזאת של מתן או סירוב לתת אשרת כניסה, אחרי שדוקטור סרבציוס יודיע לאדוני את מי הוא היה רוצה פה. אשתדל להגביל זאת, אדוני, ל7 עד 10 ימים לכל היותר. כן. אולי גם בהזדמנות זאת ירשה לי בית המשפט בעקבות החלטתו מאתמול להודיע כיצד התביעה הכללית רואה את לוח מופעיה במשפט. רגע, כן, טוב, מיד, אחרי שנגמור את הדבר הזה. ובכן, פה יש לנו 7 עד 10 ימים. אחר כך, אם נניח שיהיה עד שלא יקבל אשרת כניסה, אתם תוכלו תוך, נאמר, שבוע נוסף, אם תסכימו ביניכם על שאלונים, אתם תוכלו תוך שבוע להכין את השאלונים, אני מניח. אני חושב שלא יהיה כל קושי בדבר. מצידנו מכל מקום נעמוד לרשות הציבור. דוקטור סרבציוס, זה נראה גם לאדוני? Ich würde vorschlagen, dass der Antrag an die deutschen Behörden für die Vernehmung bereits sofort vorbereitet wird. Sollte der Zeuge eine Einreise bekommen, ist es ja sehr einfach, diese Vernehmung vor dem deutschen Gericht abzusagen. הייתי מציע כי הבקשה לשלטונות הגרמניים תוגש מיד. במקרה שיקבל העד היתר כניסה, הרי יהיה זה קל מאוד לבצע הזמנתו בפני בית המשפט הגרמני. כן, אבל אנחנו צריכים לדעת לשם כך, לפחות בקווים כלליים, אם באיזו דרך הצדדים חושבים ללכת. אם בדרך שאלונים צריך להכין את השאלות, כל צד צריך להכין את שאלותיו לשאלון, כן? כמה שזה יהיה תלוי בבית המשפט, אני יכול להבטיח לכם שלא יהיה שום עיכוב, כן? זה יעשה מהר. אבל אולי הגיע הזמן לכך שאתם כבר תכינו רשימת שאלות, או אם אתם תרצו ללכת בדרך האחרת של חקירה בעל פה, אז אין צורך בשאלות מנוסחות. אני מניח שנצטרך עוד במשך הזמן לדבר על אופן הביצוע של הדבר הזה. ודאי, אני חושב שזה עניינו של הסנגור להחליט אם הוא רוצה שאלון, הוא רוצה חקירה,
או כן. בכל דרך אחרת. כן, נו טוב, גם לכם ייתכן שיהיה משהו לומר בעניין זה, כן? בבקשה, אבל אנחנו נכונים להתייעצות בעניין זה, הן בבית המשפט והן בלשכה והן גם באופן פרטי. אולי קודם כל תבררו את האפשרויות ביניכם. נעשה כך. בית המשפט כמובן מעוניין בזה שלפי לוח הזמנים זה יגיע בעוד מועד. זה כל מה שאנחנו... נעשה כל מאמץ מצדנו. כן, מה טוב. שדוקטור סרבציוס כרגע אומר, שהיה כדאי להגיש את הבקשות הדרושות בחוץ לארץ מיד, זה עניינו, אני מבין, שהוא יגיש את זה מיד, לא כן? לא, דוקטור סרבציוס מתכוון שאנחנו נבקש את משרד החוץ הגרמני להפעיל את השלטונות המשפטיים לביצוע חקירה, ואותו דבר באוסטריה. כן, זה צריך. ובזה אין קושי, אנחנו נכין את הפנייה, אלא שהפנייה כרגיל גם מלווה בקשה מפורטת, מה רוצים. כן. הרוצים שאלונים או הרוצים חקירה. בדיוק. אין בקשה כללית וסתמית. בדיוק לזה התכוונתי באמת. אנחנו צריכים לקבל מדוקטור סרבציוס את פירוט בקשתו, מה הוא רוצה, באיזה דרך הוא רוצה לחקור את העדים, ואז ללא שהייה להפנה את הבקשה. טוב, הבקשה כמובן הולכת דרך בית משפט זה, זאת אומרת, המבקש הוא בית משפט זה, וזה עובר בדרך כלל פה דרך משרד החוץ שלנו, ואחר כך בחוץ לארץ. בדיוק ככה. דרך הנהלת בתי המשפט זה עובר למשרד. כן, אנחנו ננהג בזה כמו בכל מקרה אחר. אם מותר לי להודיע לבית המשפט איך רואה התביעה הכללית את לוח הופעותיה, אולי זה יהיה גם לתועלת לעניין שנידון קודם וגם יהיה לתועלת לסניגוריה. כן, אנחנו מלכתחילה קבענו לנו כמסגרת של זמן להגשת הוכחותינו תקופה של 2 חודשים. במילים אחרות, ברצוננו לסיים את הוכחתנו בערך באמצע חודש יוני. זה מתבסס על חלוקה פנימית של לוחות חלקיים להגשת החומר, והתאריך של 15 יוני הוא סך הכל של השלבים השונים אשר עלינו לעבור. עד כה הצלחנו לשמור על לוח הזמנים בהקפדה, ללא פיגור, להפך, אנחנו מקדימים את הלוח שלנו כרגע בחצי יום. זה לא מספיק מהוז. ייתכן, אנחנו נעשה את המקסימום, אנחנו מבקשים שבית המשפט יעריך גם את הקושי שאנחנו עומדים בפניו. בוודאי. אנחנו צריכים להוכיח את פרטי האישום המפורטים הללו. אנחנו צריכים להוכיח לא מעשה בודד של נאשם, אלא פועל חיים שהשתרע על פני 12 שנה. ואנחנו חייבים להוכיח מאורעות שאירעו לא במקום בודד אחד, אלא בשורה ארוכה של רצח. ואנחנו פשוט לא נוכל לעשות צדק עם העניין שלנו. הצמצום כבר יהיה לא אכזרי, אלא יהיה ממש חונק את התמונה הנכונה, אם אנחנו נצמצם למעלה מזה. בתוך החודשיים הללו הבאנו בחשבון הקראה מינימלית ביותר של קטעים, ואנחנו באמת נלך בעקבות הנחיית בית המשפט מאתמול לבקש הקראה רק של הקטעים החיוניים ביותר. אבל לפי חשבון שעשינו, ההפרש בין קריאה באותם הקטעים שיהיה בבקשתנו להשמיע, לבין אי קריאה בכלל, יכול להתבטא ב4 או 5 ישיבות של בית הדין. כלומר 2 עד 3 ימים. בחשבון של חודשיים אולי אין זה כל כך הרבה. הקושי שנעמוד בפניו הוא שאנו חוששים כי אם לא נקרא קטעים מסוימים, ואפילו בודדים ביותר, כמה וכמה עדויות, או משמעות כמה עדויות, לא תיראה על פניהן עד שלא יגיע שלב הסיכון. לא רק שלא נוכל בבקשה... מהאוזן, אדוני לא היה כאן כאשר דיברנו על זה. אני בטוח שאדוני קרא. לכן מה שנאמר פה זה כמובן נשקל לפני שנאמר פה, וזהו. אנחנו השארנו לכם פתח, אם כי פתח צר, וביחס להבנת עדויות, גם על זה נאמר משהו.
אם אתם חוששים שעדות לא תהיה מובנת מבלי התייחסות אל מסמך, ואני מתאר לעצמי שהמקרים האלה הם יהיו נדירים מאוד, אז תוכלו להתייחס אל המסמך הזה, להפנות את בית המשפט למסמך הזה בזמן מתן העדות. ככה זה נהוג וככה נעשה גם כאן. אם מותר להוסיף על דברי אב בית הדין, אב בית הדין הדגיש אתמול במיוחד הארכת הזמן על ידי תרגום אחרי הקראה. אתם הייתם יכולים לחסוך הרבה זמן לו הייתם במידה מינימלית שיהיה צורך להקריא רק בעברית, באופן שזה פחות מחצי הזמן. זה בוודאי נעשה מעתה לגבי כל המסמכים שלך. במידה שהמסמך לא מתורגם, נשתדל לתרגם אותו במקום ובלבד לקרוא אותו בעברית, כדי לחסוך את זמן התרגום. וכמובן שאנחנו כפופים להחלטת בית המשפט. על פיה, אני רציתי רק להסביר את המסגרת הכללית. ובית המשפט ינחה אותנו מפעם. כן, ובכל אופן, ברור לכולנו שהכוונה היא פה לכך שהדברים יהיו מובנים לבית המשפט. אנחנו אמרנו גם משהו על הבאת המסמכים לידיעת הציבור, זאת שאלה לגמרי אחרת. כן? בוודאי, אין לנו מנגנון לזה, אבל אם לא נוכל לעשות זאת, לא נוכל לעשות זאת. זה לא הנימוק העיקרי אשר מביא אותנו לבקשת הקריאה. הדרך אשר בה אנחנו מביאים את הקטעים הללו לידיעת הציבור היא על ידי קריאתם בבית המשפט. לא, אבל אתם יכולים, זאת אומרת, זה לא תפקידו של בית המשפט לתת לכם עצות בשטח זה. אתם יכולים למצוא דרך אחרת. מר האזנר, בשניים עד 3 ימים אנחנו יכולים לקרוא הרבה יותר מאשר לשמוע מה שנוגע למסמכים. אנחנו נחיה בכפיפות להחלטת בית המשפט כמובן, ואני מקווה שהדברים הללו יפעלו לשביעת רצונו של בית המשפט. כן. תמיד נהיה מוכנים לעיין מחדש אם נראה שזה לא פועל היטב. תודה רבה. אני מגיש על כן עכשיו את הצהרתו של אס שטורמבנדיר דוקטור וילהלם הטל, מוצג 7 שלנו. זה מ-IMG, כרך 31, עמודים 85-87, זה לצורך האימות. אני מגיש 3 העתקות מזה. זה יהיה תו 157. דוקטור הטל המתאר את עצמו כממלא מקום ראש אגף במשרד 6 של הרייכssicherheitshauptamt, אומר במסמך זה כי לפי ידיעתו הוטל על איישמן לתפוס את היהודים מכל הארצות האירופיות ולהובילם לגרמניה. הוא אומר כי איישמן אמר לו כי הוא... סליחה, אני באמת מבקש עכשיו לנהוג לפי ההנחיות. אמרנו, תוכן המסמך בקיצור ודיבור המתחיל בסעיף של המסמך, כדי שנוכל לסמן לנו לקרוא את זה. זהו, אני גומר זאת אדוני. הוא אומר שאיישמן אמר לו כי לפי ידיעתו הוא הומתו כ4 מיליון יהודים במחנות השמדה. בעוד ש2 נוספים מצאו מותם בדרך אחרת, מהם הומתו רובם ביריות על ידי איינזס. אני הייתי למשל, אני תיארתי לעצמי שפה יבוא בערך ככה. מסמך זה מתייחס לפעולתו של אייכמן במשרד 4 ומספר היהודים שנהרגו. ואני מפנה, סליחה שאני אומר את הדברים האלה, אני מפנה את בית המשפט לפסקאות אלה ואלה דיבור המתחיל. זה כבר שאלה של סגנון כבודו. לא בדיוק, אבל כמובן אני...
אנחנו לא נהיה נוקשים, אני הייתי רק רוצה שאדוני ידע מה היה בדעתנו. אני מגיש עכשיו את המסמך שלנו 334, שהוא PS 2615, לצורכי אימות הצהרה אחרת של דוקטור הטל, אשר חוזרת על אותם הדברים לגבי מעמדו של אייכמן, תפקידיו ומספר היהודים שהומתו, אותם המספרים אשר במסמך הקודם. תו 158. אני מגיש את ההצהרה בשבועה של ולטר הופנקוטן, מספר שלנו 874. זה הוגש ב-IMT, מצוי בכרך 42, עמודים 315-323, הצהרה הידועה כאפידייוויט גסטאפו 39 ב-IMT. בהצהרה הזאת מדבר מר הופנקוטן, שעצמו היה איש משרד 4, על מעמדו המיוחד של הנאשם ועל כפיפותו הישירה לראש המשרד. מילר. זה יהיה תו 159. אני מגיש את שתי ההצהרות של פונטדן. הצהרה 1984 שלנו, שנזכרת בהודעת הנאשם. סליחה, פה קיבלת 874, אז יש לנו פה העתק אחד מיותר שלכם 874. אני הגשתי את העתק הפוטוסטטי, חשבתי שבית המשפט ירצה העתק מודפס נוסף לעתק הפוטוסטטי. טוב. בכלל, רגע, פה. לא, הפוטוסטטי יש של הטל, כן? של הטל, אז זה באמת מיותר. כן, תיקן. 984 הגשתי כבר. 984. לא, עוד לא. בבקשה. האימות הוא על ידי משפטי נירנברג. זה מסמך של הופמן. הוגש לנאשם. פונטדן טוען כי הוא לא ידע על הנעשה באושוויץ, לחץ על אייכמן לגלות לו את האמת. סליחה, אני פה, עכשיו זה קצת בלבל אותי. הופנקוטן יש הצהרה אחת או שתיים? אחת. סליחה. כן. עכשיו יש לנו פונטדן, זה תו 160. למעלה, שם היה קבוצה של SS, ואנחנו עמדנו על ידהם, אפשר 5 מטר מכם, 6 מטר, ואחת מה-SS דיבר כאן. על מה הוא דיבר? הוא אמר... על מה הוא דיבר? אני רוצה להגיד את זה בגרמנית עכשיו, במילה שהוא... אתה זוכר מילים בגרמנית? כן, אני זוכר מילים המילים היו כל הזמן בראש שלי כל השנים. בבקשה, תאמר אותם בגרמנית. זה היה... כן. Sie bauen hier ein Lager. אני לא זוכר עם קונסטרציה, זה רק לאגר, יכול להיות שלאגר. Wachung SS.
אתם בונים כאן מחנה. המשמר הוא SS. המשמר הוא SS. עם היד, נתן מקום. Hier wird ein Maschinengewehr stehen. כאן תוצב מכונת ירייה. Ringsherum Stacheldraht. מסביב תיל לא קרדי. Bis morgen Nachmittag müssen 2 Baracken stehen. עד מחר אחר הצהריים מוכרחים לעמוד כאן 2 צריפים. Wasser gibt es keins. מים אין. Das Wasser hier ist vergiftet, Typhus. המים כאן מורעלים. Wenn ihr Wasser trinken wollt, müsst ihr einen Brunnen graben, aber vom Gipfel, von hier. אם ברצונכם לשתות מים, עליכם לחפור באר, Ich habe das לקדוח so, באר, אבל מראש ההר, מכאן. אני חזרתי במשך שנים על הדיבור הזה כל כך לעתים קרובות שזה לא יצא לי מראש. כן. כמה זמן אתה נשארת במחנה? אחרי, אנחנו היינו בכל... כן. קיבלנו עגלה קטנה בשביל כסף בטוח, שלמנו בזה והוא נסע איתנו, הבן אדם, אבל אני לכיוון מזרח, זה היה לכיוון ולדבה, אני חושב שזה היה לכיוון הזה. בערך באמצע של ולדבה והלבלין היה שם מקום אחת בכביש שהיה עוד כביש היה במקום, אני לא זוכר מיוחד איזה מקום זה היה לפי השם, כן. אבל פתאום היה לפנינו שופו ושני SS חיילים שני חיילי SS. חיילי SS. כן. וירדנו מהעגלה, runter vom Wagen und jetzt, ich יכול לדבר בגרמנית עכשיו. לרדת מהעגלה. runter vom Wagen. habt ihr Geld? לרדת מהעגלה, יש לכם כסף? נתנו את הכסף. wer noch Geld? למי עוד יש כסף? החבר אחד שהוא היה באמת לא אשם, אני חושב, היה לו עוד כסף בכיס. והוא בדקו ומצאו בכיס עוד 10 כסף. זאתי. runter die Kleider. להסיר את הבגדים. ירדנו את הבגדים לגמרי. כל אחד היה מוכרח לשכב באדמה. וקיבלנו בערך 15 רגעים בלי הפסקת מכות. הם החליפו את המקל. עם צחוק. אחר כך אמרו לעשות תקיפות בברכיים ולשיר שירים עבריים. אנחנו שרנו את התקווה. אחר כך נתנו לנו לסחול, או לסחול. תוך הצינור בטון שהיה על את הכביש, ועשינו את זה די גדול, אבל די קשה זה היה בכל זאת. קיבלנו עד שאנחנו היינו בתוך הזה כל הזמן עוד מכות. מה זה צינור בטון? צינור סגור? צינור לא, צינור בטון שהיה... תעלה. בשביל התעלה בדרך כלל, כן. ואחר כך חזרנו והם עזבו אותנו. כן. ראינו בסביבה המון יהודי. עוד שאלה, דוקטור קטקי. זוכר אתה שמו של אייכמן? השמו של אייכמן. זוכר אתה את השם? זוכר, אני... מתי נתקלת בשם הזה בפעם הראשונה? השם הזה רק בניסקו. רק בניסקו? רק בניסקו. ראית את אייכמן בניסקו? ראיתי אייכמן אחרי הצהריים על הגבעה.
זה עדיין... אתה סיפרת לנו על מי שנאם לכם נאום שאתה נתת אותו בקיצור בשפה הגרמנית. כן, זה כן, בזמן זה הזה. היה אייכמן. זה היה אייכמן. אני שמעתי את זה מהאנשים מסביב, שבטוח שהיה להם כבר איזה קשר, איזה פגישה איתו, ואפשר ברכבת או... שמעת זאת מאנשים שכבר שזה אייכמן. בו, כן. והם אמרו לך שזהו כן, אייכמן כן, שעומד כן, שם. כן. האם אתה היום יכולת להכיר אותו? לא, בשום אופן לא. בשום אופן לא. עכשיו, אתה ראית אותו איש שאמרו עליו שהוא אייכמן עוד הפעם, אחרי הנאום הזה? לא. לא ראית אותו? זוכר אתה שם גונטר? גם כן, זוכר. Man hat von Stieb zu Stieb sind gegangen die Deutschen und herausgenommen die jüdischen Männer von der Stieb, nicht ausgewählt für einen Jahrgang von 14 הגרמנים עברו מבית לבית, מחדר לחדר, והוציאו את הגברים היהודים מהבתים ללא בחירה. לא מיעוט. לפי גיל. Und Tate auch? mein Vater auch. Ja. Und man hat alle ausgestellt in Marek, in Wieliczki. Man hat sie geheißen, halten die Hände verlegt auf dem Hals. העמידו את כולם בשוק בוויאליצ'קה וציוו עליהם להניח ידיהם על העורף. Und es ist auch gewesen, nach dem Lastauto ein Taxi mit 2 Offizieren. מאחורי מכונית המשאית הייתה מכונית נוסעים עם 2 קצינים. Wie viele jüdische Männer hat man genommen? 32. 32 כמה גברים יהודיים לקחו? 32. In polnische Männer auch? גם גברים פולניים? In späteren Weg haben sie gehabt Intellektualisten, das heißt der Professor vom Gymnasium, ein Galler. בדרכם לאחר מכן הם תפסו משכילים, פרופסור בגימנסיה, כומר, קצין, 4 אנשים. 4 Menschen. Sie haben aufgeschrieben... Ihr wird mir antworten auf die Scheile, es wird gehen leichter wörtlich. Sag's mir bitte. תעני לשאלותיי, אז העניין יהיה קל יותר. Mir hat die Männer auf dem Lastwagen weggenommen. Man konnte aufgeschrieben die nehmen und gemacht Bilder für sie alle. לקחו, סליחה, השאלה, לקחו את הגברים כולם למשאית, התשובה, לקחו אותם וצילמו אותם. תחילה. Und geschrieben die Namen. ורשמו Ja. Und dann haben sie mit Schlucken, und dann haben sie noch marschiert über Marek mit der verlegten Hand und geschrieben, in sie mir verrechtet von dem Volk. So haben wir gemisst schreien, wir sind nicht Verräter von dem Volk. לאחר מכן הוצעדו בכיכר השוק והוכרחו לצעוק אנו בוגדי העם. In welcher Sprache? כשידיהם על העורף. In welcher Sprache? In deutscher Sprache. Deutsche Sprache. באיזו שפה? בשפה הגרמנית. גברת, את יכולה לשבת אם את רוצה. אני יכולה. יכולה לעמוד, טוב. Ja, ihr habt gesehen das alles mit eigenen Augen? ובכן, את ראית כל זאת בעינייך, במו עינייך. כן. Ja, was ist geschehen weiter mit den Männern? מה עוד קרה בגברים? Weiter hat man sie eingeladen in das Lastauto und wir sind weggefahren. לאחר מכן הטעינו אותם במשאית ונסעו. Was habt ihr gemacht? מה עשית? Ich bin mit meiner, sie lebt nicht, es hat gesagt, seiner Schwägerin, bin ich noch gelaufen nach dem Auto. רצתי עם מי שהייתה צריכה להיות גיסתי, היא אינה בחיים עוד, בעקבות המכונית. Ja, man hat von ihr zugenommen 4 Mann von der Stieb. מביתה לקחו 4 גברים, אב ואחים, ואחים. Ja. Ich bin noch gelaufen bis in den Wald. Bis in den Wald? Bis ein kleiner Wäldl, ein Ringwäldl, Taschitz heißt es. רצתי בעקבותיהם עד ליער קטן, שם המקום תשיץ. Was habt ihr dort gesehen? Dort ist schon... מה ראית שם בתשיץ? Dort sind schon alle Jiden, alle die, was man sie genommen, die liegen dort.
שם כבר היו מונחים כל היהודים, אותם לקחו מתים. Und mein Tat ist auch gewesen, dort durchgeschossen in der Sacherde. Und alle sind gelegen ausgelegt in der Dugma. גם אבי זה היה פינף מת מן, eins מוכנן. בירייה, בין אדמה רבה, ואני מבקש לשמוע את יתר הדברים שנית. הם היו מוטלים לפי דוגמה, היא אומרת. Sind alle gelegen ausgeschossen oder ausgelegt wie a Dugma. Zum Beispiel so wie der Hand, du sind die Kepp und du die Fies. 5 Mann, nachher 5 und 5, also in der Saat sind gelegen die polnische Männer. כולם היו מונחים לפי מתכונת מסוימת. לפי סדר. 5. ובצד הגברים הפולנים. הפולנים הם 4 הפולנים שקודם הזכרת. sind in der Seite gelegen. כן. תתרגם את השאלה של השופט. ואת התשובה. האם הפולנים היו אותם 4 הגברים שהיא הזכירה? האם היו הפולנים אותם 4 הגברים שהזכרת? כן. Was hat ihr getan, wirklich mal? Und sind wir zurückgelaufen in die Stadt. Zuerst habe ich gekischt, dem Futter ist schon gewesen kalt, eiskalt. Aber ganz hat noch gedauert, ein Schuh von dem Zinnen. Weil das Blut ist aufgegossen gewesen. מה עשית? רצנו חזרה לעיר, תחילה נשקתי לאבי, הוא כבר היה קר. כי הדם זב ממנו. Ja. Und dann sind wir gekommen in die Stadt, bin ich gegangen in den Stadtrat, beten, wir uns helfen, wir sollen können bei Gruppen alle Dahargete auf dem Kaiwe. בהגיענו לעיר, הלכתי למועצת העירייה וביקשתי שיעזרו לנו להביא את כל ההרוגים לקבר ישראל. Ihr habt begraben, euer Vater? Ja. קברת את אביך? dem anderen Tag hat man. באותו היום, או למחרת בבוקר. הייתי מבקש אם העדה יכולה לחכות לתרגום השאלות, כי אני בעת התרגום אינני שומע אותה. כן. טוב, תגיד לה את זה. טוב, הבנתי. הבנת את זה? Späten hat man aufgenommen zur Arbeit in Wieliczka, ja? לאחר מכן לקחו אותך לעבודה Was בוויליצ'קה. für Arbeit hat er gemacht? איזו עבודה עשית? Gekehrt die Gassen, größten Teil gekehrt in die Gassen. טיטטי בעיקר את הרחובות Wieliczka. בוויליצ'קה. Wie hat er das gemacht? כיצד עשית זאת? Wir haben uns herausgejuckt von der Stieb und haben uns gegeben ein Beisem, nicht Kaditen, mit Eimes. Wir haben zusammengenommen den Mist mit der Hand, Mit die Hände? הוציאו אותנו מהבתים ונתנו לנו מטטים וללא דליים אנחנו אספנו את האשפה, את הזוהמה בידיים. Ihr seid entlaufen kein Krakow. Ja. נמלטת לקרקוב, כן. Wann ist das gewesen? מתי זה היה? 2 Wochen etliche Wochen nach der Exekution von dem Futter. שבועיים או כמה שבועות לאחר הוצאתו להורג של האב. Kennt ihr sich erinnern, was ist geschehen in den Jiden in Krakow im November 39? היכולת להיזכר מה קרה בנובמבר 39 ליהודי קרקוב. Ja, plötzlich an einem Tag in der Früh hat man vermacht im jüdischen Viertel. Es ist gewesen Gassen, welche Jiden haben im größten Teil gewohnt. לפתע בבוקרו של יום אחד חסמו את הרוב היהודי, היו אלה יהודים שבהם גרו בעיקר יהודים, רחובות בהם גרו בעיקר יהודים. Und deutsche Sendes-Offizieren sind wild rein in jeden Stieb. Koidem haben sie geschrien, die Männer sollen raus von der Stieb, rausgeworfen von der Schenk alles, geschlagen, genichtet. חיילים וקצינים גרמנים פרצו בפראות אל תוך כל הבתים, תחילה צעקו שעל כל הגברים לצאת,
הוציאו הכל מהארונות, השמידו הכל והיכו. Geschossen? So rausgenommen Jawohl. bei uns Aschuchen, auf fremdem Jid, haben sie ihm gegeben a Hohen, a Tarnagol, a Hohen in der Hand. Es gewesen ungetein in chassidische Malbischem, haben sie ihm geheißen tanzen und singen jüdische Davenslieder, also wenn wir davent. Und sie haben gemacht Bilder. Nachher hat Deutsch genommen, a Sende. Hat gesagt zu mir, er soll machen a Pose, wie der Jid steckt im Deutsch. היה שכן, איש זקן, איש חרד, נתנו בידו, was hat er in seine Hand gegeben? A Huhn, a Hin. תרנגול. תרנגול. ואמרו לו לצאת ולרקוד ולשיר שירי תפילה. והוא היה לבוש בבגדי חסידים. והוא היה לבוש בלבוש חסידי. כן, חסיד. אחר כך אמרו לו, תמשיך בבקשה. Und dann הסקונדה. אחר כך אמרו לו להעמיד פנים כאילו הוא חונק גרמני. וצילמו את זה. וצילמו זאת. Ja, was hat man dann gemacht? Das hat man fotografiert. Als hat man fotografiert. Ja, was hat man dann gemacht? זה צולם, כן, כל Als זה צולם. Sachmenschen hat man demos geschossen. אז ירו באנשים רבים, הרגו אנשים רבים. Wer hat das alles gemacht? מי עשה כל זאת? gekleidete Zellner, deutsche Zellner. חיילים בלבוש חיילים גרמניים. Ihr wird gedarft etwas trocken, ein Zeichen, sie nicht. Ja, היה לך לענות איזה סימן, כן? Werk mit der Entfer. sind wir gegangen in weiße Passen mit blauem Magen-David. כן, הלכנו עם סרטי זרוע לבנים עם מגן דוד כחול. Weißt ihr etwas wegen der Judenrat? הידוע לך דבר מה אודות מועצת יהודים? Was weißt du? כן, מה את יודעת? Überall hat man organisiert Judenrat. בכל מקום ארגנו מועצות יהודים. Später sind ihr übersiedelt kann Mielitz. לאחר מכן הדעת מגורייך למיאליץ. Das ist gewesen Winterzeit. Winterzeit. היה זה בתקופת החורף. Was hat ihr dort gemacht? מה עשית שם? Dort bin ich gegangen auf Zwangarbeit, habe gearbeitet bei Melioratie und bei gebaut Weg zum Bahn. שם הלכתי לעבודת כפייה, עבדתי במליורציה, השבחת קרקע. בהשבחת קרקע ובסלילת דרך לרכבת. Kennst du der Mann in etwas, was dort geschehen in Beit Knesset? Dorten האם את יכולה להיזכר במה שנעשה שם בבית הכנסת? hat zusammengenommen jeden Männer, בעיקר ältere Männer von der Stieb. קיבצו שם יהודים גברים, בעיקר גברים קשישים יותר מבתיהם. hat alle zusammengejuckt in einer großen Schule in Mielitz. קיבצו כולם לתוך בית כנסת גדול במיילץ. Dort hat man alle Jiden fast geschochten und geschossen. In welche sind rausgesprungen vom Fenster, hat man sie bei der Wand geschossen. ושם שחטו והרגו בירייה כמעט את כל היהודים, ואלה אשר נמלטו בעד החלונות נורו שם, בחוץ. Jeden, was haben gehabt Bord, was hat man mit sie gemacht? יהודים בעלי זקנים, מה נעשה להם? Oft ist gefahren ein Motorcycle mit der Przyczepka. סירה, כן? Sira. כן. Und sie haben gehabt Jeden mit Beet, oder sie haben sie rausgeschleppt von der Stieb und genommen sie in eine Resur und man pflegt sie abrasieren, halbe Beet oder ganze, mit Stücklich Fleisch. לעתים נסע אופנוע עם סירה, והם חטפו יהודים ברחוב או מהבתים, יהודים בעלי זקנים, והביאו אותם
תגלחת, וגילחו להם את הזקן כולו או במחציתו, בדרך כלל עם חתיכות בשר. Im Jahr 41 hat man gerät über machen Mielitz Judenrein. בשנת 41 דיברו על עשיית מלץ פנויה מיהודים. Was haben die Juden gemacht, die Gsere überführen? מה עשו היהודים להעברת הגזרה עליהם? Die Jiden haben gesagt, dass man gleich die Kontribution auf die Jiden wird man können bleiben in den Stieben. היהודים אמרו כי הוטל תשלום חובה על היהודים ואז אפשר יהיה להישאר בבתים. Hat man nachgelassen in Mielitz? Nein. האם השאירו אתכם Was hat במיילץ? man לא. da Wir gemacht? haben alles. מה עשו לכם? Koidem hat man alles gegeben, was man gehabt, Bijouterie, Kaven, Fitter, alles abgegeben. קודם Banach. נתנו כל מה שהיה לנו, תכשיטים, קפה, פרוות, Und man hat gesagt, dass mit Blam oder zum Morgens Fahrradtug hat gestellt ואמרו שיישאר. Einheiten von Militär, in schwarz gekleidet und grün gekleidet. ואמרו שנשאר. בבוקר הקיפו אותנו יחידות במדים שחורים וירוקים. Und so haben wir uns herausgejuckt von den Stieben auf dem Markt, zusammengestellt. והם שיסו והוציאונו מהבתים והעמידו אותנו בכיכר השוק. Wer es hat nicht im Moment gekannt herausläufen, wer sie gewinnt krank ist, geworden geschossen auf Morit oder in מי Bett. שלא יכול היה לרוץ מיד החוצה, מי שהיה חולה, נורא במקום או במיטה. Und dann hat man uns ausgestellt, die Gebliebene auf dem Markt, alle konzentriert. את הנותרים הציבו אחר כך במרוכז בכיכר השוק. Danach hat man ausgeklebt, junge Männer, לאחר מכן בררו גברים צעירים, man hat sie weggestellt in Asad und Frauen, Kinder und Ältere hat man gemacht als Spaller in zwei Seiten mit Strick. Ist gegangen, die Selnes gekleidet in schwarz und grün und in sie gewesen alle Jiden in der Mitte. ואת הצעירים העמידו בצד, ואת הנשים, הילדים והזקנים למענם עשו שדרה בחבלים, ובתווך היינו אנחנו, היהודים. שני טורים של חיילים במדים שחורים שהקיפו אותנו, וירוקים שהקיפו אותנו בחבלים. Also hat man uns gejuckt, wenn es etwas aufgefallen hat, man auf Mord Tahar ככה שיסו בנו, ולמי שנפל דבר מה, אותו הרגו במקום. mit Peitschen hat man geschossen, mit Stecken, man hat היכו geschossen. במגלבים ובמוטות, ירו. Wir sind so zivis gegangen, hinter der Stutt von Mielitz ist, weit von der Stutt ist gewesen, also eine Fabrik von polnischen Samoloten, das heißt Berdehof. כך הלכנו, במרחק ממיילץ, מחוץ לעיר, היה בית חרושת של מטוסים פולניים בשם ברדכוף. Ja, was wird mit der dort gemacht? Dort sind wir schon gekommen, es ist gewesen, fahre Nacht, es ist gewesen, kalt, Schnee, heuer Potenzial reingepackt in den Hangaren. שמה הגענו לפנות ערב, כבר היה קר, השלג היה גבוה, הכניסו את כולנו אל תוך המוסכים. Man hat uns nicht gelost herausgehen, weil es ist herausgegangen, erledigen physiologischen Bedarf nicht, hat man ihm geschossen. לא נתנו לנו לצאת, ומי שיצא לסדר צרכים גופניים הוא נורא. סליחה, את היית אז ילדה צעירה, אני חושב, לא? לא, ich bin damals gewesen schon, 24, bin schon gewesen noch die Kassen. לא, הייתי אז מעל גיל 20, כבר הייתי אחר החתונה. Dort
mit in der Hangaren sich herumgedreht, Militärleute und so geschlagen. שם במסכים הסתובבו אנשי צבא והם היכו. Was für Militär? Kennt ihr Es das ist dabei? איזה צבא? verschieden gekleidet, in gelben Mundungen, in grünen Mundungen. היו אלה בלבוש שונה, צהוב. במדים צהובים, ואיזה ירוקים פורמציות, weißt du? ושחורים. גם שחורים? כן, אחר איזו כך יחידות? פורמציות. ידע? אדוני, ידריך אותה שהיא תמיד תחכה איזו לך. יחידות? האם את יודעת? אני, יידיש, יידיש. ich habe nicht gekannt, die ich dort noch. Aber gesehen später. in London. אני לא הכרתי אותם אז, אבל אחר זאת Und SD, SA. ראיתי שאלה היו אנשי SS, SD, SA. Und alle geschlagen, als Sachmenschen sind damals auf Mord Maschiche geworden. וכולם היכו, דעתם של אנשים רבים היא אמרה נטרפה אסף, אז. זאת אומרת רבים היכו, אסף היא אמרה, לא? רבים היכו, דעתם של רבים נטרפה אז. Für ein Stückel Schnee gefroren im Aas, als wir soll es kennen, für ein Kind zu lassen, soll sein, unzutrinken, ein weinendes Kind, hat man gezahlt mit Ringler und mit Bisoterie. תמורת האפשרות להפשיר חתיכת שלג קפוא, קרח, כדי להשקות ילד, צריך היה לשלם בטבעות ובתכשיטים. Und wenn Emetz hat sich, wenn wir rausgegangen, vielleicht wenn man ihm erlaubt, hat man noch ein Stückel Weg geschossen. ואם מישהו יצא אפילו ברשות, הרי ירו בו לאחר שהלך כברת דרך. Später sind die gewesen in der Dorf Dubinka. לאחר מכן היית בכפר דובינקה. MS? Ja. כן? כן. Man hat gemacht Judenreihen, wir hat uns gejuckt. Modach gejuckt. פינו את היהודים Oder noch bevor הריצו sind wir אותנו. gewesen, noch ein Weg in der Lage. אחר כך היינו בעוד מחנה. לפני זה היינו במחנה קודם. לפני זה היינו במקום אחר. לפני זה היינו במקום טוב, אני הקודם עובר על במחנה. המקום הקודם. אני שואל אותך עכשיו על דובינקה. את זוכרת מה קרה בדובינקה בימי חגים יהודים? Ja, pinkt. כן. כן. Kennst du Mann, was ist geschehen in Dubinka in jüdischen Yom Tov? Ja. Was ist Das ist geschehen? gewesen בערך שביעס, hat man herausgenommen alle junge Männer, בערך 18, 22 bis 25 Jahre. Und man hat sie genommen im Wald daran. Alle man hat gemacht also wie eine Schlacht mit sie. Kilo war damals haben schon die Partisanen gearbeitet in der Wälder, haben sie gemacht ein Bild, als sie schlugen sich die Jiden als Partisanen, man hat zerbrochen die Hände mit den Köpfen der jungen Menschen und später hat man sie alle daher gegeben. היה זה סמוך לשבועות, לקחו את כל הגברים הצעירים בגילים 18, 22 עד 25 שנים, לקחו אותם ליער וערכו שם מעין קרב, כי אז כבר פעלו הפרטיזנים, ערכו זאת כאילו הם יהודים, מר דיין, לא רציתי ביימו קרב, כן, ביימו קרב, ביימו קרב, וכאילו היהודים לוחמים כפרטיזנים וצילמו זאת. ואחר כך שיברו את ראשיהם. Und ich bin אחר כך allein, הרגו את כולם. ich bin gewesen Barn Koivesan, die alle Jiden, und ich habe gesehen die zerhackte Körper von der Jungen. הייתי בעת קבורת כל היהודים האלה וראיתי את הגופות המרוסקים של כולם. Ach, jetzt dem, Kennt ihr so der Mann, was man hat gemacht dort mit frommen Jiden einmal? האם את יכולה להיזכר מה עשו אז שם ביהודים חרדים? ich habe gewohnt da pinkt in einer Stieb, in Leben, in der hinteren Fenster, ist gewesen ein Bergel. Auf dem Bergel haben sie zusammengejuckt, ein bisschen fremde Jidenberg, 20 Mann, ungetein in die fremde Kleider, Bäckisches, Talaisen, mit Zides in der Hand. גרתי בבית ולפני חלוננו
הייתה גבעה, שם קיבצו כ-20 אנשים חרדים שהוציאו אותם בהיותם לבושים בגלימות ובטליתות. Man hat sie geheißen, alle singen auch et fremme Lieder, ציוו עליהם לשיר שירים דתיים, davenen, heibende Hand zu Gott, heibende Hand. להרים את הידיים אל אלוקים. Und dann sind zugegangen Offizieren, Deutsche, und so haben Ente gegossen mit Naft, mit Benzin, in Ente gezinnen alle, mit Italaisim, alle Jiden zusammen. ואז ניגשו עליהם קצינים גרמניים ושפכו עליהם נפט או בנזין והציתו אותם כולם עם הטליתות, עם הכל. Das hat ihr allein gesehen? Allein war du sie gewesen bei Insefels. זאת ראית בעצמך? כן, ראיתי זאת בעצמך כי זה היה לפני חלוננו. In so man nicht getuert, der Reusgein von der Stieb, des Rechtmenschen, in so man gesitzt in der Stieb. אנו הנותר לא היינו רשאים לצאת מהחלונות, ישבנו מהבתים, ישבנו בבית וראיתי זאת בחלון. Kennt ihr so der Mann, alten Jid, geführt hat sein Einekel, was hat gehabt Schituk? Dus ist gewesen... האם את יכולה להיזכר ביהודי זקן אשר הוביל את נכדו שהיה משותק? Erzählt uns, was sie gewesen mit dem Jid. ספרי לנו מה היה ביהודי זה. In Dubienki, meine Schwiegereltern gewohnt, zusammen bei einem Spruch Elas. Es gewesen ein fremder Jid, gegangen nach Kalachik, Hitalapoilisch, wie wir Pflegis umriefen. ein מומנט. בדובינקי גרו הורי בעלי אצל משפחה לס, היה זה יהודי חרד אשר חבש איזה כובע פולני. Das ist also eine fremde schwarze Hittalach mit einer kleinen Daschikel. אלה כובעי דתיים עם שוליים או עם מצחייה קטנה. Ja, was sie gewesen? Bei ihm hat sich gehofft ein Einikel, weil die Tochter dort studiert. Nur dem hat sich schon nicht wichtig, hat gehabt ein Einikel. Ein Einikel ist es gewesen in Geves, in Ips. אצלו התחנך נכד, כי הבת למדה, לא חשוב, היה אצלו נכד, כן היה אצלו נכד. Ja. הוא היה בגבס. Und wenn man gemacht Juden rein, Dubienki, hat uns gejuckt. וכאשר טיהרו את דיוביינקי מיהודיה והריצו אותנו, hat uns gejuckt den Weg zum Alage in Hob Yeshuf. הריצו אותנו לאורך הדרך למחנה בחרב ישוף. Ist ein Weg, hat man niedergestellt dem Seiden mit dem Kind, der Seide hat gemisst halten das Kind, weil hat nicht gekannt gehen. בדרך העמידו את הסב עם הילד, הסב מוכרח היה להחזיק את הילד כי לא יכול היה ללכת. Sie koidem geschossen zum Seiden, hat das Kind hat geschrien, koidem mir. Sie zuerst geschossen zum Seiden und später הם ירו בסב על אף שהילד צעק קודם בי, אחר כך ירו בילד. Was hat man gemacht mit Kindern? מר האוזנר, נוכל לגמור את העדות הזאת היום? אני שואל. כן, כן. כן, הייתי רוצה לסיים את העדות היום. אני רוצה לסיים את העדות. כן. היא מחוץ לעיר הזאת. בבקשה. Was hat man gemacht dort mit Kindern, was haben geweint? מה עשו שם בילדים אשר בכו? So auch hat geschossen. גם בהם ירו. Was haben die Eltern gemacht? Die Kinder sollen nicht weinen. מה עשו ההורים לבל יבכו הילדים? Verstellte Male, so ein Gebet, verstippte Male, die Kinder, so umgekennt. ההורים הסתירו את פיות הילדים, הם חסמו את פיותיהם, כל אשר יכלו. ברשות בית המשפט, לגבי הפרק הזה, אשר בדעתנו לגולל כעת לפני בית המשפט, זה הכל. אבל העדה יודעת לספר על פרק אחר שאין לנו הרבה עדים לגביו, וזה מחנה סוביבור. אבקש את רשות בית המשפט, בשעת הצורך, לחזור ולקרוא לעדה כאשר נגיש את פרק המחנות. אני רוצה להגיש את הפרקים לבלי לטשטש את התמונה. תודה. טוב, בסדר. האם יש לדוקטור
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.